שלום לכולם, אנחנו היום במבחן על הנושא כפל. תראו, כתוב פה פיתרו, תעקבו אחרי הצבע האדום, בורדו שיש לי היום. אתם רואים עכשיו את התרגילים על המסך ואתם יכולים לעצור עכשיו את ההקלטה, הרי למדתם את פעולות הכפל, נכון? תעצרו את ההקלטה ותנסו לפתור בעצמכם את התרגילים האלה. אז ככה, כתוב לי פה 2 כפול 3. 2 כפול 3 אומר 2 פעמים 3. 4 כפול 2 אומר 4 פעמים 2. כן? אז מה זה 2 פעמים 3? זה 3 ועוד 3. זה 2 פעמים. 2 פעמים, נכון? כמה זה 3 ועוד 3? אתם יודעים, זה 6. זאת התשובה. 4 פעמים 2 זה אומר 2 ועוד 2 ועוד 2 ועוד 2. כמה פעמים? 4 פעמים, נכון? אז 2 ועוד 2 זה 4. ו-2 ועוד 2 פה זה 4, ועכשיו יש לי 4 ועוד 4. כמה זה 4 ועוד 4? נכון, מי שאמר 8 צדק. 5 כפול 3. 5 כפול 3 זה 5 פעמים 3. זה 3 ועוד 3 ועוד 3. כמה פעמים אני אכתוב אותו? נכון, זה 5. פעמים. אז אני יודעת ש3 ועוד 3 זה 6. יש לי פה עוד 3 ועוד 3 זה 6. אז עכשיו יש לי תרגיל כזה 6 ועוד 6 ועוד 3. אז 6 ועוד 6, אני יודעת שזה 12. מה שנשאר לי לעשות זה 12 ועוד 3. 12 ועוד 3 זה 15. יפה. אחרון חביב עכשיו. מה כתוב לי כאן? מי יכול להגיד לי? 6 כפול 4, מה זה אומר? 6 פעמים 4, נכון. מי שאמר את זה צדק. תנו לכם לעצמכם תפיחה על השכם. אז 4 ועוד 4 ועוד 4, כמה פעמים? צדקתם, 6 פעמים. עכשיו כתבתי 5 ועוד פעם אחת זה 6. זה 6. פעמים. כתבתי את זה. אז 4 ועוד 4 אנחנו יודעים שזה 8. 4 ועוד 4 זה 8. 4 ועוד 4 זה 8. אז פה כתוב לי 8 ועוד 8 ועוד 8. 8 ועוד 8 אני יודעת שזה 16. ועכשיו התרגיל שלי הוא 16 ועוד 8. וזה שווה ל-24. זאת התשובה. ואני מקווה שזה ברור, ולהתראות בשיעור הבא. בהצלחה רבה.